פראייר. מה? למה? יש לכם פרויקט בבניין של תמ"א 38, סך הכל 2 דיירים שמעכבים לכם את הכל. חנה גביש, אם רק הייתם מדברים איתה, הייתם מבינים שבסך הכל היא רוצה התנצלות מאביגדור פס על הכלב שחרבן לה בפתח הבית. קיבלה את ההתנצלות הזאת, לא מעכבת לכם את התהליך. ליאון, מה הוא רוצה? 7 נכדים הוא גידל שם. הוא רוצה את הזיכרונות שלו בבית הבא, תעביר לו תאריכים, תעביר לו את הקשקושים. הבן אדם מבסוט ואין שום עיכוב. ומה עשיתם? הלכתם לעורך דין. שילמתם לו מקדמה של 150,000 שקל? זה הזוי, זה מטורף. עכשיו, קח תסריט 6 שנים קדימה, היזם מזמן פרש. אתם עדיין מתווכחים על איזשהו סעיף הזוי, מי יש לו זכות ראשונים בחדר המדרגות, והעורך דין מחייך כל הדרך אל הבנק. עם הכסף שאתם נתתם לו במקדמה, הוא כבר עושה שיפוט שלישי לחמתו. אני אתמול פתחתי ויקיפדיה, רשמתי מי הוא פראייר. תמונה שלך יצא, אחי, אתה לא מאמין? מה אני יכול לעשות, תגיד לי, מה? מגשר, נשמה, מגשר. זאת האופציה היום. מגשר מגיע לבניין, יושב עם דייר, לאחר מכן עם כולם, שומע מכולם מה מפריע להם, מה מציק להם, מוצא את הפתרונות יחד עם כולם, מעביר את זה ליזם, חוסכים זמן, חוסכים כסף, וכולם מרוצים. תפסיק להיות פראייר.